חברים, חזרנו עם הפרק השני. אנחנו נעשה עוד פרקים ושכחנו להגיד לכם ביי. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון הקודם שלנו. אנחנו נעלה עוד סרטונים ועכשיו אנחנו ממשיכים את המשחק. שחק. יאללה. מה יהיה פה גול? יו. גולאזו! אסף הפקיע גול 1-1. ווילשר. גם אתה הייתי. יאללה, ממשיכים. אני רוצה להפקיע עוד גול. יאללה, אסף, יאללה חבר'ה, עידוד. לי לא בא. פשוט אח של אסף נכנס, אז אמרנו לו לשבת על הספה ולצפות בגאונים, בפעולה. בלה בלה בלה. שנייה, אנחנו עוצרים שנייה, אני צריך להגיד איזה משהו. המשכנו. הייתי צריך להגיד איזה משהו לאח של אסף. שאנחנו מסיימים סרטון ושלא יפריע. אוקיי? אנחנו ממשיכים. לא הכי מעניין עכשיו. כן, לא מעניין. תתעלמו מזה. אוקיי, למי יש איכות אסף? כן. סליחה אם אתם רואים את המסך זז כל שנייה, פשוט היד שלי נורא תפוסה ובכל זאת אני מנסה לצלם, אז תסלחו לי. פעם הבאה, כאילו, אולי בסרטונים הבאים אנחנו נראה... לא! יש! איזה מזל. אוקיי, נגמר המשחק, אנחנו ממשיכים, עושים משחק חדש. עכשיו... לא משחק חדש, אנחנו רוצים גול ניצחון. כן, אנחנו עושים גול ניצחון. שלום. גול ניצחון עכשיו. רגע, תוריד. שנייה, רגע, אסף. אתה לא משחק פלייסטיישן? אסף, רגע, תעצור. עכשיו תוריד. מה? כן. חכה. תמשיך, תגיד שעכשיו אנחנו התחלפנו. 3-4. היי, עכשיו אנחנו שוב התחלפנו. ועכשיו זה גול מכריע. מי שמבקיע ניצח בעצם. כן. רבי, אנחנו מחזיקים את זה מאוד בשבילך. ושוב פעם קרא לי בשמחי בה. אני יכול לקרוא לך גם דוד. נכון. קרא לי בכל מיני שמות מוזרים. למשל אתמול קרא לי ניסים גרם. כן. והיום הוא קרא לי, היום בבית ספר הוא קרא לי שמולי. כן. קרא לי כל מיני שמות. כן, גם לי הוא קורא ככה. נכון, קראתי לו היום דוד. נכון. וגם אמרתי לו, דוד, איפה הסבתו? אני זוכר את זה. היום בבית ספר. אני זוכרת את כאילו זה היה היום, כאילו באמת היה היום. כן, נכון. אבנים בכל מיני גדלים, כואבים, קשיחים, וגם לא יודע. יש! כן, עכשיו יש רק לקוות שאנחנו נבקיע את הגול. יאללה, להביא את המפקיע הזה. ניצחנו! ניצחנו. אני דניאל.
איזה ניצחון. ראיתם כל הקהל שלנו משתגע? ניצחנו במשחק. עכשיו... ראיתם את מסובבת? כן, אחלה. אנחנו רגע צריכים לעצור את הסרטון כי נגמר המשחק. אנחנו כבר חוזרים אליכם. שלום, חזרנו. עכשיו דניאל מלמד אתכם איך משחקים. אז תסתכלו. ב-X אתה מסיר. אבל במולדת? למה לא? הנה. זה... רגע, אני אצלם, אתה תצביע. אוקיי, רגע, אנחנו כבר חוזרים. המשכנו. אז אתם רואים, ב-X, אבל רק שתדעו זה פלייסטיישן 4, זה... כן, לא בכל דבר זה עובד. אוקיי, ב-X מוסרים. תראה להם איפה הולכים ואיפה מכוונים. פה הולכים. נכון. ובכפתור, אם אתם רואים זה, שתי כפתורים זהים. שנייה, אסף. יש שתי כפתורים זהים. הכפתור הזה, אוקיי, תצביע. בכפתור הזה הולכים. זה הולכים. כן. ובשני מכוונים. כן, בשני מכוונים. כאן מכוונים. וגם איפה שכל החצים האלה אפשר גם בהם ללכת, אבל אני מציע לכם שלא, כי זה די מאפת. אתם רואים? מאחורי השלט יש את אלה. נכון. וזה... זה כדי לרוץ מהר. כן. אתם רואים כאילו לרץ מהר. אבל חייבים ללכת. נכון, אתם צריכים לעשות גם ללחוץ על זה וגם ללכת בו זמנית. כן, יש כאלה פלייסטיישנים שזה בועט בעיגול או ריבוע. כן. עכשיו זה בועט בריבוע. ומראים בעיגול, ובמשולש הולכים. אבל אתם רואים את הכפתור פה? כתוב כאן באנגלית אופטיונס. נכון, על זה אל תלחצו בזמן המשחק. ואם אתם רוצים לעצור, תראה להם איפה זה לעצור? זה אופטיונס. בכפתור הזה... הזה, אתם רואים? כן, בכפתור הזה עוצרים. זה אופטיונס. ואם נכבה לכם השלט, אתם לוחצים על זה. רגע, אני אראה להם בגלל שזה מחובה. אז רגע, תסובב את השלט. אתם רואים? זה עכשיו מחובה. זה נכון, זה מחובה עכשיו? עכשיו אסף לוחץ. לחצתי על הכפתור. ואתם רואים? זה עכשיו זה מתחיל לעבוד, והנה, הופ, הפך לאור אדום. לפעמים זה הופך לאור כחול, אז אל תיבהלו עם זה. יש גם אור ירוק, משהו כזה. אז אפשר לשחק איזה 4 אנשים. נכון, בדרך כלל זה 2, אבל לא משנה. הבנת? כן. סליחה, עניתי במקום. ופה? רגע, איפה? פה שולחים. כן, אמרתי. ורגע, בוא, מה זה אסף? כן, אסף, מה זה? מה זה הכפתור הזה, הריבוע הזה? מה זה? כן. אני עכשיו לא כרגע יודע מה זה אפילו. אנחנו עדיין לא ניסינו. אוקיי, אז זה אחרי שהסברנו לכם. ואפשר גם לעשות ככה, לפעמים יוצא לכם מהלכים. כזה תרגילים. לא, אבל אם אתם, לא, אסף, אם אתם עושים כזה בלגן בשניהם, אז יוצא לכם תרגילים. תעשה עם שניהם. אתם רואים? ככה זה יוצא לכם תרגילים. אבל אפשר גם עם זה רק. נכון. עם זה זה לא עובד, רק עם זה לא עובד. אז אחרי שהדגמנו לכם, אנחנו נעצור את הסרטון, ואחרי זה אנחנו נעשה סרטון שני, אנחנו קודם ניקח הפסקה. אז תודה רבה שצפיתם, אנחנו מקווים שתראו, תעשו לנו לייק, ואולי תגידו לחברים שלכם לצפות בזה, ואנחנו נורא נשמח אם תצפו. ביי חברים.